הקטע האלה, כל עם וכל האגו. כל החיקים לכל כלל ישראל, אלה משה רבנו. כל הכוח עירב, שיתף את כל כלל ישראל למחלק את משה רבנו. איך הוא עשה את זה? איך הוא עשה את זה? אז הוא ראה שעמד כל הלילה, הוא פיתה אותה. הוא ראה שעמד כמושג של פיתה. שעל ידי פיתוי, מביא את זה, ואתה שיתף את כל כלל ישראל עירב נגד משה רבנו. עם פיתוי. זה דבר נקרא פיתוי. בקרישמה, שאנחנו קוראים קרישמה, אבל שקבלת על המשמעים, היום זה מצווס, בשעה השנייה, יש אוהל מצווס. איפה מונח אוהל מצווס בפרשה השנייה? בואי יום שומריה תשמעו, חלק כתוב, ישרום לכם פן איפתה לבבכם וסרתם. פה האוהל מצווס. ושומריה תשמעו, אז יהיה לכם כל טוב. אבל אם איפתה לבבכם וסרתם, תראה שאולם סור מנתן, הוא יגיד בגבר ודיזורי, ואז חס לשאול עם החמור לסרפור של החץ. אז ההתחלה מתחילה ונשאול כאן, איפתה לבבכם וסרתם. איך מגיעים וסרתם לנתן? ולאהוב את השם ולקח ולאהוב את הסרתם לנתן, איך מגיעים? איפתה לבבכם. איזה דבר כזה נקרא פיתוי. הפיתוי הזה, שהכיר לכל כלל ישראל לגבי שרבנו, הפיתוי הזה נושא כל יוחד יוחד ולהיזהר, והמושג הזה שפיתוי. איפתה לבבכם. הדרך שמביא יחדיה פיתוי, ואוכלת וסרבותו. אין אריה נועם, אלא מתוך קופה של תרדן. כשאדם מתקרב לגשמי, זה טוב, נכון, אוכלת וסרבותו, טוב, סדר, בחיים רגוע, אז עלול להתפתות, לעזוב את העול תרם, את העול תרם. זה עול מצווס. איפה מולך קרוב, מצווס להיזהר, מצד אחד שומע, תשמעו, מצד שני חס לשונם, תשומו לכם, ואיפתה לבבכם וסרתם לתרם. פה זה האוהל מצווה שיש. יש פה איפתה לבבכם. מה זה איפתה לבבכם? מה זה פיתוי? הרמב"ן, בפרשת משפטים, כתוב כיפתה, יש אוהל שרפתה, שפתה. עכשיו הרמב"ן מכריז את הדיבור, מה זה פיתוי? כיפתה איש פסולו, שלא ירוס. אמר הרמב"ן, כיפתה, מביא ראש רש"י, מדבר על ליבו. מדבר על ליבו. והתרגום אומר אשתדל. אומר הרמב"ן, ואיננו נוכל. אבל עניין הפיתוי, מה ההגדרה המדויקת של פיתוי? הטיית רצון ושקר. פיתוי זה נקרא שאפשר להטות את הרצון של האדם על פי שקר. כשכך האדם רוצה את האמת, להטות את הרצון לשקר. וכאיפתה לבבכם, פניפתה לבבכם. כלומר שהלב יען לרצון ירחל לשקר, יתפתו לשקר, הטיית רצון לשקר. ולכן האנשים שאין דעתם שלמה להסכים, אנשים שלא מבינים טוב אין דעת שלמה, ויתאה ליבם בדברים, בתחילת עניינם, בתחילת דברים, מתאים, טועים בדברים, אז נקראים קטעים. כמו שכתוב, פתי ימין לכל דבר. מה לפתי שהוא מתפתה? שהוא מתפתה, שהרצון שלו, הדעת שלו, מתפתה על שקר ועל אמת. אז מישהו פתי בקלות אפשר לפתות אותו. מי שדי איתו שלמה, אז קשה לאפשר לפתות אותו. אנשים שאין די איתו שלמה להסכים, אז מן מפתים אותו, מתמתים אותו. למה אתר הוא אומר ישדל? אומר אתר, אמר רמב"ן, איך מפתים? איך עושים דבר כזה שאדם בדעת שלו תהיה לשקר? זה צריך להשתדל, יש השתדלות. הרבה עבודה עושים את זה. הוא מסתכל שם הרמב"ן, תבואי בסוף, הוא אומר, כיפיתויה, בעבור כיפיתויה פתולס, בידיונים רבים, פעם בדבורים, פעם במומן, פעם בשקר, שיתר אותה, פעם באמת. שרוצה לא לישא אותה, לא נשאר. אז זה נקרא השתדלות, בשביל לעשות כל מיני השתדלויות לעתות. יש מושג כזה שנקרא פיתוי. שאדם, הדת שלו טועה. האמת, יש יודע את האמת, פתאום הוא חושב אחרת. מה קרה הוא חושב אחרת? מישהו יטעה אותו. מי יטעה אותו? יש פיתוי. מעבירים אותו על דעתו. שבפיתוי הכוונה זה לא לאמת. לא שהוא טועה באמת. מעבירים אותו לדרך האמת, לדרך השקר. ולפעמים זה בא מבחוץ. כמו יפת איש ואוזר בפנים, שהיצרה, אוכלת או סבוטו, מפתה את הבן אדם, דרכי אמת, דרכי שקר, זה כוח עשה,
הוא פיתה את כל הקהל, הוא פיתה את הרצון שלהם, את הדעת שלהם, ללחי שקר. על ידי כל מיני אמצעים, יכול להיות כל מיני דברים, פעמים באמת, פעמים בשקר, פעמים ברצון, פעמים דברים, וגם היצר הרע שיפתה את הלב, הוא גם מפתה בכל מיני דרכים. עוד פעם, כל מיני אופנים, שהדעת שאדם מתפתה, הוא עובר מאמת לשקר, זה הסכנה שלו. כשעובר מאמת לשקר, אז הוא רץ אחרי השקר, הוא רץ אחרי השקר. כמו שראינו, המרגלים פיתו את כלל ישראל, ותיסו כל עדו, כל אלו ותיף. כל עם ישראל, כל העדו, הסנהדרין, בחו, מה יש? הם ראו שהולכים לאבדון, הולכים למות. אבל אתם הולכים למות, הולכים לפרוש את ישראל, זה מה, הטעיה? כן, איתו אותה, איתו את הלב שלהם. במקום לראות את המבט, המבט של אמונה, שיש רבינו שלנו, ראו את החלק הזה של הערים בצורות בשמיים, את הבני הנקים, זה אמת, זה אמת, זה אמת. אז חצי אמת, לא כל האמת. אבל את החלק השני של האמת, שנכון, אבל כמו שכל הממה, אף על פי כן, אבל כשבוך איתנו, אז היה הטעיה, הטעיה שלא רואה את החלק הזה, לא את החלק השני, ונהיה להם אמת אחרת. ולפי האמת שלהם, אז כולם בחו. אנשים זקנים, מבוגרים, בעלים, כולם בוחרים, כולם בוחרים. עד כדי כך, שכל הרי ישוע רוצים להשפיע עליהם, רוצים לסקול אותם באבנים. מה יש? רוידף. רוידף. רוצים לעטור עליהם, רוידף. יש מוסף כזה של פיטו, פיטו. והפיטו יכול להפוך את האמת לשקר, את האמת לשקר, שקר לאמת, לעטור את הבן אדם. וזה הסכנה של האדם, ישומר ופן איפטר, וכמו שכוח פיטה את כל כלל ישראל. כמו שרבנו, אז הלב יכול לפתות, להעיף את הלבבכם, היצר הרע יכול לפתות את הלב לדרכים אחרות. ובמקום שיהיה, שומע תשמע מצווה ישראל, לאהבו את השם אלוהיכם, לעובדו, לכל נפשכם שלכם, וצריך להיות, נהיה וסרתם נתן, סרתם נתן. העומק של הדברים בזה, יש מדרש. וברוך הוא זכרו לברכה, דיבר על המדרש הזה, הוא ביאר אותו. יש מדרש, בפרשת ויקרא, כתוב בפרשת ויקרא במדרש, בנפש כי תכתוב. טוני רבי שמואל, משה למלך שהיה לו פרדס, והיה בו ביקורות נעים. היה לו פרדס, היה שם רגע, תראי טוב, ביקורים נעים. והמלך היה חבל לה, הוא עשה שני שם שלו. אז הוא פיחד, מהאנשים שהיה בו מישהו מהחוץ, ייקח את זה. ישים שומר, או פיחד מהשומרים ששומרים פה את זה. הושיב בו המלך שומרים, אחד חיגר, אחד צומה. המלך התחכם, עשה שומרים, אחד חיגר, אחד צומה. ואמר להם, יזהרו על ביקורות הנאות הללו. לימים אמר חיגר לצומה, ביקורות נאות אני רואה כאן בפרדס. הוא לא רואה, אתה תראה, אני רואה כאן ביקורות נאות. אומר לסומה, הבבל אוכל, בואו נאכל. אומר, חיגר, וכי יכולתי ללוך, לא יכול ללכת. אומר, סומה, וכי רואה אני. רוחב חיגר על גבי סומה, בעיניים של הסומו, ברגליים של הרגליים של הסומו, בעיניים של החיגר, ואכלו את הביקורות, והלכו וישבו על איש במקומו. לימים נכנס המלך באותו פרדס, אמר להם, איך על הביקורות הנאות? בוא תראה כאן. אמר לו, סומו, אדוני המלך, וכי רואה אני? אני. אמר לחיגר, אדוני המלך, איך יכול אני להלך? אותו המלך שם פיקח, מה עשה? הרכיב חיגר גם בסומו, והתחילו מהלכים. אמר להם, כך עשית ואכל לביקורות. כך לא עושים לא רואים. הקדוש ברוך אומר לנפש, ובני וחטאת לפניי. אמר לפעמים, אומרים אני לא רואים, אני לא חטאתי, הגוף הוא שחי חטא. משעה שיצאתי ממנו כציפור טהורה, פורחת באוויר אני. הנשמה התורה, בשעה שיצאתי מהגוף, אני נשמה התורה. אני חטאתי, אני יכולה לחטות. אומר לגוף, אם זה לא חטאת, אני אומר לגוף, לא חטאת. אומר לפעול ריבון אלון, אני לא חטאתי, נשמה היא שחטא. משעה שיצא ממני כאבן שיושלח על גבי קרקע, אני נשלח. שמה חטאתי לפניך, אני יכול לעשות משהו? גוף בלי נשמה יכול לעשות משהו? מה הקדוש ברוך עושה להם? מביא נשמה בדרכה בגוף, ושדן שניהם כאחות. שנאמר, מה כתוב? אמר הדוח אם זה יכול לברוך, רואים מפה כמה יסודות. רואים מפה שהמוקד של הרע זה רק בגוף. הנשמה אין מוקד של הרע, הנשמה היא כולה תורה. הנשמה היא מידו זה חלק מכל ממעל, מידו זה יכול לשבור חשבון הנשמה.
אין נשא וחץ. הגוף מורכב מהווה יסודות, לשוח, מים, עופר, הגוף הוא חומרי וגשמי, זה המוקד של הרע, החומריות והגשמיות, עם המידות שנובעות מאש, די וכעס, רוח, דורמטיילים, מים, זה עצוס, ועצוס אומר, חיים ביטל, ואוריים, עופר, ומים זה טיילה, יש הגוף, יש לו את הרכבה שלו, החומריות והגשמיות, וזה המוקד של החץ. המוקד של הרע זה הגוף. הנשמה בעצמאית הולמה. אבל יש כאן יסוד שהגוף יכול לפעול באדם בלי הסכמת הנשמה. כשהתשבור הרכיב את הגוף והנשמה ביחד, אז הגוף עכשיו לא יכול, התעורר הגוף, יצא לעשות משהו בלי הסכמה של הנשמה, הגוף לא יכול לעשות שום דבר. אז אם אלה הגוף חייב את ההסכמה של הנשמה. ואומנם הנשמה תורה, אבל יש בנשמה חולשה שיש לה כוח הפיתוי מתפצץ. אז כדי להעמיד בניסיון את הבן אדם, נתנו לנשמה את הכוח החולשה שמתפתית. הנשמה עושה רק את האמת, אבל אפשר להשפיע עליה שהאמת תהיה אמת אחרת. הנשמה יכולה מתפתית. ממילא, אז בשעה שבמה חטא מורכב, החטא מורכב מתורות של הגוף, בלי זה אין חטא. אבל החטא מורכב מהסכמה של הנשמה, בלי הסכמה של הנשמה אין חטא. אבל איך הנשמה מסכימה לחטא? כי היא מתפתית. יש כוח פיתוי. והכוח הפיתוי הזה עושה שהנשמה מסכימה לגוף ואז יוכלו לחתור. זה המשל כאן, הכי גבוה סובו. כל אחד לבד לא יכול לחתור, אבל אחד לגבי השני, כך נהיה חץ. זה הצורה של נדר, זה סתיר הזה. איך הגוף מפתה את הנשמה? איך הוא עושה את הנשמה? הנשמה תורה, אין דברה, היא רוצה רק טוב. איך מפתים אותה? איך מעבירים אותה לאחרי שלה? המסיע זה שורים. פריקס ויזוס, מתאר שלא נראה. חוכם עוצל בעינוב, משיבו משיבתיו. הצלות מביאה את האדם שבע על תייסן, שהוא מתבטל מהתורה והעבודה, אולי גם עושה חטאים, לא מתגבר על היצירה שלו. הצלות עושה שאדם הוא שבוי על הגוף שלו, לא פועל, לא עושה דברים טובים, וגם לא מתנגד ליצירה. איך אדם יהיה עצל? מה קורה לו? אדם עצל, אדם. הנשמה לא מוכנה את עצלות, אבל חוכם עוצל בעינוב משיבה ושיבתם. העוצל הוא חכם. שיבה ושיבתם לא נגיד לחוכמה של עצל פתאום, יהיה חכם פתאום, יעילו. אתה משיבה ושיבתם. איך קורה דבר? לא יעשה שור, מפנה מאוד, את מודדתו עשו עודו. זה רק על עצלות, זה כל הבן אדם, צריך להכיר את הבן אדם. בלעד מוסר יורים תמיד, האלף זה להכיר את הבן אדם. אם אדם בא לבית חרושת, רוצה לבוא לבית חרושת, הוא לא מכיר את המכונות, הוא לא מכיר את הסדר של הפינוי שלהם, יכול לנהל מתחרושת, יכול לנהל מתחרושת. האדם יש לו מכונה, לדון מכונה של האדם. הוא רוצה להוביל את המכונה הזאת, להוביל אותה לתכלית. אם לא מכירים את המכונה, איך יודעים לעבוד? אז לא יודעים לעבוד, לא יודעים מה לעשות, לוחצים לא בכפתור הנכון. לכן דבר ראשון זה להכיר את האדם, מכיר את האדם, מה זה בן אדם. אומר זה לשורים, הרי כל נושא של הלא, יש צדדים לכאן, צדדים לכאן. מה שאדם יותר מלכי שיוצא יותר צדדים לכאן ולכאן. יש הרבה צדדים. אלא מה זה, איך אדם הוא מכריע. היה שם השכל היושו, עם ראיות, הוא מבין, אתה לא צריך להכריע, אתה לא צריך להכריע. מה זה הנושא של שוחד? שכתוב, שוחד לא תיקח, כאשר יעבר פקחים, הרי מה בקסור הזוויה, שהיה רבי שמואל, שכמעט נתנו לו שוחד. ואחרי זה עושים מדיינים אחרים, המשעה שהם באחרו לדון שמה, רבי שמואל הקשיב ואמר, הוא טען את הטענה שלו, לא, זה לא מספיק, זה לא צריך לתת לך את זה. והשני טען את הטענה שלו, לא, לא, לא מסתבר. אבל עשה השוחד, להיות על קירוב דעת לאחד, על הקירוב דעת עושה שהוא שומע טוב את הצד הזה. ואת הצד השני, מכתסת, לא שומע. אדם יש לו את השוחד של עצמו, בשעה שאדם יש לו רצון, אומר המצל שורים, ולא יכול, שזה לא בא מצד שיקול דייטו. מה שהוא מחליט צד אחד יותר לצד השני, לא היה משקל הוא של שיקול דייטו. אלא ביות העצלות גוברת בו, מה תודלתו וזיך לו לטיוס האלה? אשר נשמע לכל החכום מהשדס המכוינו. יש צדים לכאן, צדים לכאן. למה הוא שומע את הצד הזה? לא בא משקל של דעת, שהוא שקל את הדעת. אלא היות והעמידה, העצלות גוברת בו, אז הוא יותר נמשך לצד הזה. נשאר לצד הצד הזה, כל הסברות שמתירות כמה שהוא נמשך, הוא פילה פלוז, הוא יותר מזה. הצדים אחרים, אפשר להתפקח לנו.
מילא, מה אני היושר שלו? מה היה הישר שלו? מה אני החוכמה שלו? העצמות, המידה, כל מידה. כשאדם יש לו מידה בפנים, זה תאווה ורצון או כל מידה, אז הסכנה גדולה, כי המידה מפתה את הבן אדם, מפתה, איך מפתים? המידה מתה את דעתו לאחרי שקר, לאחרי איך מפתה את דעתו, להיות הוא נוטה לזה, לזה הוא נמשך, זה הוא רוצה. והצד השני מפחיד אותו, זה אין לרצון שלו. אבל בשעה שהוא שוקל את העניין, אז מה שמתאים הרצון שלו, זה בהיר, זה חזק. ומה שלא מתאים הרצון שלו, לא, לא שווה, זה כל עמוד חלושה. אז עכשיו אני עושה מסקנה. יש פרטים, עושים מסקנה. מה המסקנה? ודאי, כמו הסברות האלה, הסברות הטובות. וככה חוכם עוצר באלו, משיב ומשיב איתם, בלתי. הניתוח, אז לשאול, לוקח את האדם, לעשות משמר ניתוחים. פותח את הלב, מראה מה מתרחש שם. הוא אבסש, איך יודעים באמת, וזה מצד שיקול די טוב, או מצד שם נידן אותה לצד אחד. הוא אומר, זה כל כך ברור לו, שהוא לא חש אפילו בגלל שומעים אותו. ואפילו אין לו שום סופק. חוכם עוצר, שיבה משיב איתם. שיבה משיב איתם, טעמים טובים אומרים ככה. ואתה מבין אחר טוב, רואה את זה בין. בכל מקרה, יש שיבה ככה, ואתה ככה. אתה חשוב פעם שנייה, מה אתה בטוח כל כך? הוא אפילו לא חש, מה זה כלום, אין מה עכשיו בכלל. אין בכלל צד אחר. זה שהוא כאן בטוח בעצמו, שיש אפילו צד אחר. וזה הכל האמת, הוא לא חש אפילו. מראה שלא בא משיקול דעת, שמה שבא משיקול דעת, יש הכרעת הדעת, מאחרים ככה, מחליטים ככה, אבל לא שזה כלום. אז זה סימן שההכרעה באה לא משיקול דעת טוב, אלא באה מצב שהרצון גובר בו. מה אתה די טוב, די טוב, לצד הזה, לא חדש. איך היצר מפתה את האדם? הוא מפתה אותו, על ידי זה שהוא לוחץ לו, מייצור בכיוון אחד. הרע זה רק מהגוף. בנשמה אין רע, הנשמה היא כולה חוכמה, הנשמה היא כולה חוכמה, אבל יש חולשה בנשמה שאפשר לפתות אותה. וזה הסכנה, שהגוף מפתל. תיפת האיש, משתדל, לא סתם לפתל. אתה רוצה משהו, אתה לא תיתן לו, יבוא כל יום טענות חדשות, צורות חדשות ועוד מאוד, עד שאתה תיכנע בפניו, הוא לא הסכים, הוא ישתדל, אז הוא ישתד וזה פתות אותך. למה? הוא רוצה שתסכים לו למה שהוא רוצה. אז כוח יצא לפתות את כלל ישראל. המרגלים יצאו לפתות את כלל ישראל. אז כמה סכנה רב ישראל, שישר לפתות אותו. ישומרו לכם. כזה שמירה, פן, תעלו לפיתוי. ישומרו לכם, פן יפתה לבבכם. אם יהיה יפתה לבבכם, אתה עזוב את כל היופי ששומע, תשמעו, ולאור ולחולף שלכם. לא, לא, משהו אחר. וסרתם את זה. העבודה של אדם מורכב בשני הדברים ביחד, כי הרע וההתגברות על הרע מורכב על שני הדברים ביחד, כמו החיים בסוף. ודאי שאדם צריך לחלך את עצמו מטוב, להרגיל את עצמו מהנהגות טובות ומידות טובות, עד שהרע לא יחזק. אדם צריך דבר ראשון לברוח מסקס, שהרע לא יחזק. מה אתה יודע, אתה מבעד צריכו, אתה בוא למקום שיש ניסיון, אומר פחד ולא שנראה, כי בשעת הניסיון שלא הוא להחשוב שבשעת הניסיון אני אתגבר, כי בשעת הניסיון הוא לא שליט על עצמו, מישהו אחר שליט עליו. ואדם צריך לפחד שהגיע מומד שהוא לא היה בלבית על עצמו, יכול להיות מומד שמישהו אחר שליט עליו. אז אומר לו, אומר, זה נקרא עיר אס חטא. הוא מפחד מהמצב של חטא, שמצב של חטא, אז הוא לא בעלים על עצמו, מישהו עבד עליו, מישהו עבד עליו. מה זה עיר את חטא, הוא אומר פחד והוא החיים? החטא החולשות שלו. כל אדם יש לו חולשות שלו. כל אחד צריך לפחד מהחטא אוי, מהחולשות שלו. מה צריכים לעשות? דבר ראשון, לברוח מניסיון. לא לגיבור, לא לגיבור. לברוח מניסיון. זה היסוד הראשי בעבודת השם. לברוח מניסיון, כמה שאפשר, כמה שאפשר. אי אפשר, אי אפשר. אי קודם כאחרני, זה הדבר הראשון. אבל, יחד עם יצר, גם להרגיל את הטבע. את לאט? הטבע שאתה מילה, לא יוצא, לא יוצא רע. אבל איך אתה לא יכול להפתיר אותך? בצד שני, עוד שמענו את היסוד, שבלי הסכמה של הנשמה, הגוף לא יכול לעשות שום דבר. והנשמה בצד עצמה היא טהורה. אלא מה? יש לה חולשה של התפתות. אז כמה שאדם מחזק את הנשמה שלו, כמה שאדם מחזק בעצמו את החוכמה שבו, את העוונה שבו, אז יותר מובטח, ישומרו לכם. איך ישומרו? איך תשמר? תשמר על ידי שלא...
לא תיתן לטעות. תמיד תקרא קרישמה שחרית וערבית, תקרא קרישמה, תלמד, תמיד תשמור את הדעת שלך. אל תיתן לדעת שלך מצב של ריפיה שיוכל להתפתות. אל תיתן להיות חלשה שיוכל להתפתות. שתהיה תמיד חזקה. וזה הסוד. דרך התורה, הדרך שהריבונו שנתן לנו להצליח בחיים, זה הראש הראשונה, העבודה המרכזית הייתה מותרת. העבודה המרכזית שנתנו לנו, בבית השם יתברך, זאת המותרת. אף מי שהעיקר זה הלב, והעיקר זה המעשים, נכון. אבל המפתח זה תלמותרת, למה? כי בתלמותרת נתפס את המרכז. כמה שאדם שקוע בתרת, והתורה שלו גדולה ורחבה, הוא פחות נתון לפיתויים. כמה שאדם פחות יודע את התורה כמו שהיא יודע, מי שיודע את התורה, ההשתלשלות של הדברים, למה זה ככה, ומה זה ככה, ואיפה ככה, אז יש לו דעה רחבה, אז היצר פחות יכול לפתות אותו. פחות, תורה ומוסר ואמונה, כל הדברים שהידיעה רחבה, היצר פחות יכול לפתות אותו. אז מילא, השמירה היא דבר משום לשמור, להיות שקוע בתלם, בכל חלקי התורה, ותמיד לשנן את האמת עוד פעם, עוד פעם, אחרי דברים לשמר, ותפילה, ומוחץ, ופרשת השבוע, כל שבוע, ותפילות בספרי מוסר, כל הדברים, יש לשמור את הדעת שלנו. מה יצא מזה? יצא מזה שלא להתפתח. לא להתפתה, ולא להתפתה, נימד היצר לא יכול הרבה לעשות. זה הדברים האלה מפורשים בצער הרמח"ל. ועכשיו שמענו את הרקע שלו, וכמה הוא צודק, מה הפרש? הרמח"ל בדרך יצחי כותב במילים חריפות. ואין כי ידיעה האמת מחזק את הנשמה ומרחקת ממנה היצר ודאי. ידיעה האמת מחזק את הנשמה ומרחיקה ממנה היצר ודאי. ואין דבר מחליש הנשמה לפני היצר כחיסון הידיעה. ואם הייתה ידיעה רחבה ואומרת הלב בני אדם, אם הידיעה שלא הייתה רחבה ותופסת הלב, אומרת על הלב, לא יכולתי לראה לו. אם היה ידיעה רחבה, לא שחט. למשל, שחט, אחרי יש יצר הרע. לא שחט, לא לא. אך לא היה אפילו יצר קרוב אליהם ושולט עליהם, כמו שלא שולט במלוכים. מלוכים גם יש להם בחירה, אבל רואים את האמת בצורה כבר בהירה, שאין להם מה להסתפק. כלומר, ידיעה את האמת לקחת הדקה, רחבה, ואת הלב, היצר לא היה שליטה, היה רחוק מהם. ולהיות החשבור רצה השאלה ריבל יצר, שפעת מנוצח ובנוצח, עשה ממנו את הידיעה הסגורה כגחלת, ותוכל להתפשט שלרת, והבחירה ביד האדם. לכן יאמרו, בואו שלי, בואו חשבון, בואו נחשוב, נרחיב את הידיעה, נוריד אותה למעיס, נכוון אותה. זהו. כשאדם יודע את החולשה שלו, את האדם, יודע למה להיזהר. לא כמו שהוא חושב, לאתר זה אמת. אפילו שנדמה לו, תדעו, אולי כאן פיתו, אולי כאן פיתו. ולצד שני שומעים פה, היצר נגד זה, כמה שאדם מחזק את הדעת שלו, ודאי שצריכים להקטין את הניסיון, לברוח מניסיון, להחנך את עצמו. אבל מה ששומר על האדם זה, כמה שהידיעה יותר רחבה, באמת הלב, יותר ברור. את הסכנה שאדם היא גדולה, על טיימי בעצמכו, סכנה גדולה. אבל יש את היצר, בוא עושה את זה לטעם, שתחיה עם התורה, תעמול בתורה, עם כל רמח ושסה, שהתורה תיכנס בפנים, ולקנות לאט לאט את כל האמת. אז אדם עושה ככה, והשם יתברך, אז ינצל מהסכנה של הגוף, ויחזור לאור של הנשמה, יותר גדולים מצליחים לסייע את הנשמה.